9. הערכת מצב, אנחנו פונים לדוקטור בוסמת יפת אבשלום. שלום לך. שלום. מאוניברסיטת אריאל, ואת מתמחה בפוליטיקה המצרית. אז לפני שנרחיב, קודם תני לנו תמונת מצב מצרים נכון להיום. מצרים נכון להיום מתמודדת עם הטרור שהוגדר כטרור אסלאמי, כלומר שמקורו באחים המוסלמים, והיא מתגייסת כולה למלחמה בטרור. כולה? ולשמור היציבות שלה. לא, לא מדויק כל כך, נכון, זה סוגיות של, של מין הראוי להבהיר האם אכן כולה. אז להוציא את האחים כמובן לתומכי האחים המוסלמים, כמובן שיש כוחות פוליטיים שמתנגדים לדיכוי הזה של האחים המוסלמים, אבל הקולות שלהם כרגע מושתקים במצרים. מי משתיק? מי משתיק אותם? כוחות פוליטיים, בין אם הם ליברליים, בין לאומנים, סוציאליסטים, ובעיקר שרידי המשטר הישן שרואים בהזדמנות שנקראתה בדרכם עם ההדחה של מורסי להחזיר את הרגע המהפכני לאחור, כולם בסיוע כלי התקשורת יוצרים איזושהי הסכמה ציבורית על התפקיד הייחודי של הצבא ברגע הקשה הזה של הפוליטיקה המצרית, והם אלה שיוצאים במתקפה כנגד מגוון של כוחות פוליטיים שמבקרים את הברית הזאת שנוצרה במצרים עם הצבא. כי אנחנו ראינו מיד לאחר שהחלה התקוממות העממית, את הצבא בעצם הופך להיות השליט המרכזי שומר הסדר והחוק במדינה. זה קורה גם עכשיו. למהפכה השנייה, להפיכה השנייה. במקרה הזה הצבא לא כל כך קפה את עצמו לחברה. למעשה, כל התמיכה שהוא קיבל ממגוון כוחות ואישים פוליטיים שראו בו כדמות מפתח ליציבות של החברה, ובעיקר לזה ששומר עליהם מכאוס ומלחמת אזרחים עם, עם האחים המוסלמים, הם שנתנו לו את הכוח להתערב, והם אפילו נותנים לו היום את הכוח לחשוב ברצינות על מועמד לנשיא מטעמו, ואני מדברת כמובן על המועמדות של הגנרל עבד אל-פתאח א-סיסי. זה לא היה... אגב שמיד לאחר שהתחילה המהפכה התחילו לדבר עליו כמועמד. נכון, האמת היא שמעדויות שעולות היום, כמובן שגם לצבא היה תפקיד בהכנה של ההפיכה הזאת. כלומר, אנחנו יודעים שהצבא יצר קשר עם הכוחות המהפכנים, לא עם כוחות המהפכנים, עם כוחות כמו תנועת תמרות שאספו אז בזמנו את החתימות נגד מורסי, הוא ניהל איתם קשרים, והוא התכונן לרגע הזה, אבל קשה לומר שהוא כפה את עצמו לחברה, אלא הוא התקבל בזרועות פתוחות, והוא פשוט אחז בהזדמנות הזאת. היום גנרל עבד אל-פתאח א-סיסי לא מדבר באופן מובהק על העובדה שהוא יגיש את לנשיאות, אלא הוא מדבר בצורה עקיפה על הייעוד שלו, על חלומותיו, בדבר שליחותו. יש חזרה לימים של גמאל עבד אל-נאצר. גלוריפיקציה של העבר. וכאן נשאלת השאלה, עד כמו אותה מודרניזציה שדיברנו עליה, אותה מהפכת הפייסבוק, אותה המהפכה שנבעה בעצם מכלי התקשורת ההמוניים, שהיוו חלק ממנה, אפשרה לאוכלוסייה צעירה להגיע לשלטון אחר. כן, אבל האוכלוסייה המשכילה והצעירה הזאת, לא כל מצרים, אוקיי? הם דחפו את האנשים לצאת לרחוב, אבל אין להם את הכוח, ולא נוצר, לא היה להם לא את הכוח להגשים או לממש את הכוח הזה שהיה בידיהם להניע את הציבור. כלומר, הם הקטע המאוכזב? סליחה? הם הקטע המאוכזב, הם המגזר המאוכזב? הם, היום הם לצד האחים המוסלמים, כמובן משני צידי המתרס, הם כוח בעל פוטנציאל לפגוע ביציבות של הפוליטיקה המקומית, שתיווצר תחת ממשלה בחסות הצבא. כלומר, לא רק שהאחים המוסלמים מודרים פוליטית היום, וגם מוגדרים כארגון טרור, אלא גם אותם כוחות מהפכנים צעירים עוברים תהליך של דיכוי במקביל לאחים המוסלמים. זה בא לידי ביטוי במעצר של המנהיגים של תנועת 6 באפריל, תנועה שהחלה את התהליך הזה של המהפכה עוד מ-2006, כלומר זה לא כוח שעלה במהפכה
של 25 בינואר. זה כוח שפעיל שם, והיום הם נעצרו ונידונו לשלוש שנים, כלומר משתיקים את כל הכוחות שמבקרים את החזרה של הצבא. ואם את היית צריכה להמר, איך זה ייגמר שם? אנחנו צריכים להיזהר בתחזיות שלנו, אבל בהנחה שתקום ממשלה בחסות הצבא, או שאחד... או שלכן הגנרל אבדל סיסי, וזה דברים שאי אפשר לדעת בוודאות, כי על האירועים יש קצב דינמי שלפעמים קשה לנו לעמוד בו. אבל בהנחה שזה יתרחש, הרי שיש שני גורמים שיערערו כל הזמן על היציבות הזאת. אחד זה התומכים של האחים המוסלמים והאחים המוסלמים עצמם, שעדיין לא ברור מה יהיו הבחירות שלהם לאור הדיכוי. האם... הם ימשיכו לדבוק בפעילות פוליטית לגיטימית, או בשאיפה לפעילות פוליטית לגיטימית, או שהם יבחרו בדרכים אחרות. זה מצד אחד. ומצד שני, זה כל אותם כוחות מהפכנים שבאמת שאפו לחירות. Okay? ומדובר באותו מיעוט של צעירים, משכילים, או כוחות ליברליים, שרואים איך המהפכה מתפסמסת, והחזון של המדינה האזרחית והדמוקרטית הולך ונעלם מן האופק, ובמקומה מקבלים שוב את שלטון הקצינים בצורה אחרת. אצלם זה הרבה יותר קשה מאשר להפיל את החומה בברלין. משהו אחר לגמרי. תודה רבה, דוקטור בוסמת יפת אבשלום, אוניברסיטת אריאל, מתמחה בפוליטיקה המצרית. עכשיו אנחנו לפני סיום, כמו תמיד, אנחנו מביאים את פינתו של פרופסור אברהם ציון, ראש המרכז למשפט ולתקשורת באוניברסיטת אריאל. שלוש השנים שחלפו מאז תחילת האביב הערבי הוכיחו לכולנו מה שהמערב עדיין...